כיוון שהערוץ הזה מעריץ את OpenClaw, אז אני אראה לכם מה ה-OpenClaw שלי עשה במהלך שבת קודש. אתם רואים שההודעה האחרונה שלי הייתה אליו פה בשעה 2 ביום שישי, היה פה מלא אלרטים של הלוגין, כי עשיתי פה איזשהו שדרוג ועניינים. רץ פה הקרון, שיש לו שם לא נכון, אבל יש פה קרון שבעצם עשיתי שהוא יעבוד בדיוק כמו הרמיס, שהוא יסתכל על פעולות שאני עושה עליו ויציע לי סקילים, אז זה מיום שישי, הוא לא מצא פה שום דבר מיוחד. ונרוץ לשבת, יש פה איזשהו IP שניסה להסתכל על השרת שלי באיזשהו פורט, אז בהתאם לחוקים שלי, ברגע שה-IP מסתכל על פורטים לא סטנדרטיים, מיד הוא מקבל פרמה בלוק, זאת אומרת הוא מקבל נידוי לנצח, זאת אומרת ה-IP הזה מעכשיו לא יכול לראות יותר את השרת שלי, ויש לנו פה עוד IP כזה, ופה עוד אחד קיבל פרמה בלוק, אז היה איזשהו security report, זאת אומרת יש לו קרון שהוא רץ עושה איזשהו בדיקת אבטחה, והוא גילה פה שהפרמה בלוק של הדבר הזה לא בדיוק עבד בצורה נכונה, והוא סידר את זה, בדק שתי תהליכים שלי שעובדים כמו שצריך, ונתן פה עוד איזה שכל מיני דיווחים, עשה לייניס שזה עוד איזה בדיקת אבטחה, גם גילה שאני פיקס, פה הוא הגיב שוב פעם על הבדיקת אבטחה, קצת יותר בפרטים מה בדיוק הוא עשה, והוא אומר לי, ה-VPS כמו שצריך, יש פה איזשהם שתי המלצות, בגלל שיש לי פה פיצ'ר שבאופנקלו, בגרסה שלי, שאני מראה גם את המחשבה שלו, אז זה בעצם היה כנראה המחשבה שלו, וזה היה הדיווח שלו, ופה עוד מישהו קיבל פרמה בלוק, ופה זה החדשות היומיות שלי, שהוא שלח לי את החדשות, מייקרוסופט 22.5 מיליארד על AI, ואנתרופיק רוצים צ'יפ משל עצמם, יצאו פה שתי מודלים חדשים, וקצת על ביטקוין, והוא עשה פה צ'ק רוטקיט, עשה עוד פעם, זה משהו שקורה יומי, מקודם ראינו מה שקורה שבועי, זה יומי, בדק, ראה שהכל בסדר, הוא פה הריץ איזשהו קרון שבעצם אמור להזכיר לי פעם ביום, יאללה תקום תעשה איזשהו כושר קטן, אז הוא יודע שזה שבת, אז אין מה להגיד, עוד פעם בוקר טוב, אבל רגע זה שבת, עדיין אין מה לעשות, ופה עוד פעם הקרון מחכה טרמיס שבודק האם היה איזה שהם תבניות היום. אז זה ככה דוגמית קטנה למה זה סוכנים שיודעים לעבוד באופן אקטיבי. ברקע היה שבת קודש, אני הייתי עסוק בשמירת שבת, הוא היה עסוק בשמירת ה-VPS שלי, בצורה אקטיבית, בצורה אגרסיבית, וזה המשמעות של סוכנים אוטונומיים. כל הזמן אני חוזר על המושג הזה, ש-OpenClaw זה פלטפורמה לסוכנים עצמאיים אוטונומיים, אוקיי? סוכנים אוטונומיים שיודעים לפעול 24/7 בלעדיי, זה. נותנים להם רשימה של דברים לעשות, והם יודעים לעשות. הנה, במקום שיהיה לי פה איש IT שצריך לפקח לי על השרת, אז יש לי סוכן שמפקח לי על השרת, ויודע גם לתת לי חדשות, הוא גם יודע להבין שזה שבת בין מה לדבר איתי. אז אם אתם רוצים גם כן לעצמכם איזשהו שרת שיודע לעשות לכם פיקוח אקטיבי על הפעולות שלכם, ברסלבלופר AI פה בשבילכם. תודה רבה, השם יתברך ויברך את כל עם ישראל.